זה אירוע שנותן כבוד למגיני זכויות אדם שונים שאף אחד לא אומר להם תודה על פעילות של עשרות שנים. וכפי שאתם תראו בהמשך, הולכים פה הרבה מאוד אנשים שממשיכים לפעול נגד הכיבוש, נגד עוולות לעובדים, נגד הרבה מאוד דברים, ומנסים לעשות את המקום הזה מקום טוב יותר, חברה טובה יותר, ועולם אחר אפשרי אם אנשים כמוהם ממשיכים להיאבק למענו. אז אני אשמח להדליק פה משואה לכבודם של עשרות אלפי העובדים שמיוצגים ומאורגנים בכוח לעובדים, שנאבקים יום יום על הזכויות שלהם, שיש להם מנהיגים, אבל המנהיגים ברי תחלופה, המאבק לא והתנועה לא. תודה. בשם המוקד לפליטים ולמאגרים אני מדליקה משואה זאת לזכרה של האחות האבודה ולזכרם של 4,000 האריתראים הנוספים שנרצחו במחנות העינויים בסיני או שעקבותיהם עבדו במדבר סיני בחיפוש אחר החופש, וכן לזכרם של כל אותם מבקשי מקלט אריתראים וסודנים שלא עומדים בהתאמרות הרשויות, עוזבים את ישראל ומוצאים את מותם בלוב ובדרכם לאירופה. גם לפני הסירוב לא הייתי עיוורת למעגלי הדיכוי הנוספים הקיימים בחברה הישראלית מעבר לכיבוש. כלפי נשים בכלל, ובפרט מזרחיות, אתיופיות, רוסיות, מבקשות מקלט, ונשים מאוכלוסיות מוחלשות נוספות. ומשואה זו מסמלת עבורי את אש הסולידריות עם כל מי שנאבק ונאבקת למען כבודם, שלומם וחירותם של אחרים ואחרות. שלא רק על חירותם של פליטים יש להיאבק, אלא גם על חירותי. החירות מהפחד שלופת את החברה הישראלית, הפחד מפני האחר, הפחד מפני מי שאינו משתייך אתנית, הפחד מפני שאינו משתייך לאומית ודתית, הפחד מפני האפשרות שלא נהיה כאן רוב יהודי. התקיימה ההבנה שהפחד הוא כלי בידי המשטר, לשלול לא רק את חירותם של אחרים, אלא אף את חירותי שלי. נולדה ההבנה שעל מנת לזכות בחירות זו נחוצה סולידריות, המקיפה את כל האוכלוסייה. אנחנו לא מדליקים משואות בנפרד, אנחנו חזית אחת של התנגדות למען כל יושבי הארץ הזאת. כל הגיבורים הצעירים מחכים עכשיו לאות שרוצח יציג. אני קוראת לשינוי שנעשה מתוך מודעות, הזדהות ואמפתיה. כשאנו נתקלות בעוול, אין להגיב בסקפטיות והדחקה. צריך לפתוח את דלתות נפשנו לכאב החד והמטלטל, הרי פעולה חזקה וסוחפת באה מהלב ולא רק מהראש. יש להעיז ולהקריא מחיר אישי, וכן גם להרגיש את הפחד, אנחנו אנושיות וזוהי עוצמתנו. ישראל ללא הריסות בתים, ישראל המכבדת את חיי כולם, ללא מחוסרי בית, עם שוויון אזרחי, תרבותי ולאומי לכל האזרחים, ועם עצמאות וכבוד וחירות לשכננו הפלסטינים. אין לי ארץ אחרת. אני פה נולדתי. אבא שלי פה נולד והסבי נולד פה. אני לא בחרתי בישראל, ישראל באה עליי. אז היא צריכה לקבל אותי איך שאני ולתת לי לחיות בכבוד. יש להיאבק למען שוויון ערכי אדם באשר הוא אדם. צועני, ארמני, טורקי, גרמני, יהודי ופלסטיני. בצלם אלוהים נבראנו כולנו. יותר מ-2,000 מבנים הרסה ישראל בבקעת הירדן במהלך 8 השנים האחרונות. כמעט מחצית מהיקף ההריסות בגדה כולה. כדי שנוכל להיות עם יותר קהילות, כדי שנוכל לסייע, כדי שנוכל להביא את הכל, אנחנו צריכים גם אתכם. להסגיר.